אדון חמי. מומו הקטן, מה רצונך? רציתי לדעת אם אפשר לחיות ללא אהבה. תענה לי? עזוב, יש דברים שצעירים לא צריכים לדעת. רגע, לא הבנתי. אפשר לחיות ללא אהבה או אי אפשר? כן. מה אתה בוחר? תראה ויקטור הקטן. בחיים לא הכל שחור ולבן. לפעמים הלבן הוא שחור, הוא מסתתר, והשחור הוא לבן שלא הצליח. מה אתה אומר על רוזה? מה הייתה לנו? קצת לא לדעת, אתה יודע, נראה לי שתשמח אם תעלה אליה. עזוב 6 קומות, מה? הבטחנו. מה זה הספר הזה? זה עלובי החיים של ויקטור הוגו. אחלה ספר. וואלה, יפה. כן, כן ויקטור. מה ויקטור? קוראים לי מומו. אני יודע. קראת את ויקטור. סליחה, אתה מזכיר לי אותו. אתה יש לך פרצוף של סופר אתה. וואלה, באמת נראה לי סופר. קיצר, שומע? אני זז. יאללה ביי. ביי ויקטור. אדון חמי! חמיל, לא חמיל.